אנחנו מתעדים היום את אהרון קפלן, פרופסור אהרון קפלן. גר איתי ברחוב שלנו, היה מאמן כדורגל שלי. אני זוכר את זה ממש לטובה. אני זוכר את האימונים, אהרון, אני ממש זוכר את האימונים. איך שהיינו עושים את החימום, וזה ממש מקצועי לגמרי. וזה היה ברחוב בחול. נכון, ברחוב בחול, בצומת. כן. בצומת שם. אבא שלי נולד במריאמפול, היה במריאמפול בליטא. היה פעיל פוליטית מאוד כבד, היה בביתר, והיה מאוד פעיל בביתר בליטא. ונאלץ לברוח משם בערך בגיל 17, מאוד צעיר. ולא ראה את הוריו מאז, או את משפחתו מאז, אף אחד מהם, להוציא בן דוד שלישי, אחד קרוב יחיד שראינו אותו, הגיע לארץ עם העלייה הרוסית יותר מאוחר. כל האוכלוסייה היהודית שם הייתה עיירה יהודית די גדולה, כל האוכלוסייה הזאת נטבחה, וזו המילה הכי פשוטה והכי מדויקת, באוגוסט 41, על ידי המקומיים. לא על ידי הגרמנים, על ידי המקומיים. אמא שלי, לעומת זאת, נולדה, היא מבוגרת ממנו בשנתיים הייתה, נולדה בעיירה סימיאטיץ', זה היה בלרוס, פולין, זה הרי החליף שם, הגבול עבר שם כל הזמן, והיא הייתה פעילה בתנועת הנוער החלוץ. המשפחה הייתה משפחה מאוד דתית, ובאיזשהו שלב היא קפצה מהחלון בלילה והתגלגלה והגיעה לארץ. אבא שלה ישב עליה שבעה, כי כך היא הפרה את הכללים, ברחה. לא ברור למה, היו כל מיני שמועות על הדבר הזה במשפחה. אחת מהן הייתה שהיא די התאהבה במדריך של החלוץ, אחרת אמרה שהיא פשוט לא רצתה את השידוך שניסו לארגן לה. בכל אופן היא הגיעה לארץ. הם שניהם גרו באזור חדרה. אבא שלי עבד בהנהלת חשבונות, היא עבדה בבירור תפוזים ודברים מסוג הזה, בבית אריזה. ושם הם הכירו. התנאי שלה היה לחתונה, שהם עוברים ליישוב חקלאי. ואז בעצם, שנה או שנתיים קודם, הוא קם המושב. ב-36 או משהו כזה, סדר גודל. אבל הם היו באמת עוד בין הקבוצה הראשונה. כן. הם באו לעינירון, גרו, כמו שסיפרתי לכם קודם, אבל עכשיו גם במצלמה, הם גרו בצריף בצד המערבי של הבית של אושרי. זה היה הצריף של אושרי קודם, נכון? זה כנראה שאושרי גר שם תקופה מסוימת עד שהם בנה את הבית שלו, אבל על זה אני לא אומר מה שאני לא יודע בוודאות. הם בנו את ביתם, ואני הייתי הילד הקטן, לאחותי המבוגרת הגדולה קראו אילנה, והיא נפטרה בגיל 56, לפני הרבה שנים, אני יכול לעשות את החשבון, אבל נעזוב את זה. אחותי הצעירה יותר, אורנה, עדיין איתנו במלוא המרץ, ולכן לי הם קראו אהרון על שם הסבא שלי, אבא של אבא שלי, אבל במושב קראו לי אקליפטוס, כי יש אילן, אורן, אז אני הייתי אקליפטוס, הייתי הילד הקטן, מפונק לא הייתי, בבית היה פתיחות ליברלית יוצאת מן הכלל בהרבה דברים, עבדנו מאוד קשה, ההורים עבדו מאוד קשה, אבל היו מאוד אינטליגנטים בסך הכל וגם הרבה מזל, ואחד הדברים התבטא המזל זה פרה שקראנו לה תמוזה, היא הייתה יוצאת מן הכלל, כמויות חלב אדירות, והעגלים שיצאו ממנה גדלו מהר, ובאמת המשק הרבה מאוד התבסס משם, וחיינו בסך הכל ברווחה כלכלית די משמעותית. אחד הדברים, בתור דוגמה, אני זוכר הייתי קטנטן, זה אחד הזיכרונות הראשונים שלי, על הראשון אני אספר עוד מעט. אחד הזיכרונות הראשונים שלי היינו שלושתנו באותו חדר, גרנו בעצם,
והיה עוד חדר של ההורים, ובנו חדר נוסף צמוד לחדר שלנו, בצד המזרחי שלו, ויום אחד שברו לי את החלון בחדר שבו אנחנו גרנו, אורנה ואני, על מנת להכניס פסנתר הביתה. זה היה פסנתר, אני זוכר אותו, הוא היה סטיינווי, זה היה פסנתר קונצרטים, ענק. זה פסנתר מאוד משוכלל ויקר. הכניסו אותו הביתה, ואז אחותי אילנה התחילה ללמוד לנגן, ועם השופנים וכולי, וזה עבר לאחותי הקטנה, וגם היא קצת נגנה, ואז הם הגיעו אליי, ואני אמרתי, לא, זה רק לילדות, אני משחק וזה לילדות. אם יש משהו שאני מצטער עליו כל חיי, זה. זה אחד הדברים שאני זוכר כל החיים. הזיכרון הראשון שלי אבל, וזה הייתי כנראה סדר גודל של לא יותר מ2.5 פשוט לפי לוחות הזמנים. אני זוכר את עצמי הולך אל אבא שלי, הוא היה בסוף הרחוב שלנו, על יד הבית של האוזר, הייתה עמדה. והוא היה שם, לפני זה הוא היה גפיר, בתקופות היותר קדומות, עוד לפני שאני נולדתי. ואני הגעתי אליו, אני זוכר את המבט המבוהל שלו, אני זוכר את זה היטב, שפתאום זה היה ערב, ערב מאוחר, לא, היה עוד אור, אבל ככה דמדומים, ואני הגעתי לשם. זו הייתה התקופה, זאת אומרת, אני נולדתי בדצמבר 45, זה היה בסדר גודל של אמצע 48, משהו כזה, לא רחוק משם. הייתה לנו ילדות פנטסטית, באמת ילדות נהדרת. היינו משחקים על מרחבים ענקיים במשחקים של לגנוב את הדגל מהקבוצה היריבה, והקבוצה היריבה הייתה תמיד מכפר פינס. אנחנו שיחקנו נגד חבר'ה מכפר פינס, והיה לנו יתרון אחד מאוד גדול עליהם, כי בעינירון הייתה מדגרה. אני זוכר שהיה לנו לול רבייה, והתרנגולים היו לפעמים תוקפניים, אני פחדתי מהם, הייתי קטן, והייתה מדגרה, ולפעמים לא כל הביצים הבשילו לפרוחים. והן היו מסריחות מאוד. ובין היתר, חנן פורת היה חבר כנסת, הוא נולד בכפר, והוא חטף ממני ביצה בפרצוף בגילים הרלוונטיים. ומאז הכרנו אחד את השני. היחסים התנתקו יותר מאוחר, כל אחד הלך לדרכו. אחד הדברים שהיה חסר במושב, ואני מבין שהיום המצב הרבה יותר טוב, ולא רק היום, כבר אי אלו שנים, לא היה לנו פעילויות חברתיות מסודרות, לא היה תנועות נוער, לא היה... הילדים שלי הלכו לחוגי סיור ובילו שם בשקי השאלה עם החברים שלהם. לא היה לנו מועדון ממש, היה איזה צריף אחד על יד הבית, על יד בית העם עכשיו, בצד היותר מזרחי שלו. נכון, זה היה מועדון המיתולוגי. ושם היינו משחקים פינג פונג. בחורף היינו משחקים פינג פונג, ואני הייתי שחקן פינג פונג באמת מעולה. ממש מצוין. עוד דבר שאני זוכר, זה נסיעות עם אבא שלי לקצור טילטן. הייתי עושה לעצמי בורות בתוך העגלה. הייתי מהדק את הטילטן ועושה בורות, ואז זה היה חורף, ואז זה היה חם בתוך זה, כי היום אני יכול להסביר גם למה, אבל זה היה חם, וזה היה מאוד נעים, ואז אבל הוא היה צריך להיזהר איפה אני בתוך הבור, כי הוא היה עם הקלשון מעלה את הדברים למעלה, אז היה צריך להיזהר. סך הכל היה לנו משק מאוד כבד, זאת אומרת, רפת גדולה ומוקדם מאוד. הייתי חולב, ועד היום יש לי ידיים חזקות יחסית, כי מהחליבה של הפרות. כן, אבל מהר מאוד הם התקינו מערכת חליבה, מכון חליבה בבית, והיה לנו מכונת כביסה ומכונת ייבוש. אני זוכר שהיינו נוסעים עם ארגזי הקרח, אבל אנחנו די מהר היה לנו כבר מקרר בבית. סך הכל החיים כלכלית הם הסתדרו מאוד טוב, הם ניהלו את הדברים נכון ועבדו נורא קשה.
לגדל פרות או תרנגולות, יש בזה מידה רבה של שיעבוד, כי אתה צריך להיות שם, אתה צריך לחלוב בזמן ואתה צריך להיות. ורק כשממש הייתי קצת יותר גדול, אז יכולתי לתת לאבא שלי חופש, לנסוע לנוח, הוא היה נוסע לערד, היה נוסע לכל מיני מקומות כאלה, כי היה לו בעיות גב קצת. בעצם עזבתי את עין עירון, הלכתי לצבא, זו הייתה התקופה הכי שקטה של מדינת ישראל, הפתח הוקם באפריל 65, אני הייתי בצבא ב-63 עד 66, באמצעים, ושם פגשתי את הגברת שלידי, אשתי הראשונה והאחרונה. 6 ימים הייתי ביחידת מעבר, אני בדיוק השתחררתי כמה זמן קודם, לא, הייתי בגוש כרמל, עשינו מערבים מול ג'נין, ואם אני יושב פה היום, זה בגלל שאחרי אחד המערבים האלה לקחתי ג'יפ ונסעתי הביתה, להתקלח, ועל החבר'ה שנשארו מאחוריי, ירד המטוס העיראקי, שהוא פעל. חזקאל שיפר. כן. היה בו. מחנה עמוס? מחנה עמוס. מחנה עמוס. כן. השתחררת מהצבא, השתחררתי מהצבא, הלכתי ללמוד. התכוונתי ללמוד חקלאות, התוכנית הייתה שאני אחזור למושב, אחזור למשק, ויהיה מדריך חקלאי או משהו מהסוג הזה, בנוסף. כי אבא אמר, צריך עוד משהו מהצד. כי בחקלאות, אני לא צריך לספר לכם, הרבה מאוד תלוי במזל. רק אולי דוגמה אחת קטנה, באיזשהו שלב המשטרה אפשרה לגדל פרג. אז גידלנו פרג, גידלנו איזה 1.5 דונם, 2 פרג. וזה היה מצוין, הכניס המון הדבר הקטן הזה. שנה אחרי זה אבא שלי התארגן לגדל 12 דונם פרג, והכל תפס מחלה ולא יצא מזה שום דבר. אז זה החיים של חקלאי, אין מה לעשות, זה חלק מהעניין. ומה למדת בפקולטה? אז איפשהו כשהייתי מדריך עדיין במדרשה הכלכלית של הנחל, עוד ממש לפני שהשתחררתי, אחד האנשים שמאוד הערכתי היה בורנשטיין, שהיה היה הגורו של גידול עופות במדינת ישראל. הוא אמר לי, תשמע, אם אתה לוקח את עצמך ברצינות, אז אל תלך ללמוד חקלאות, תלך ללמוד ביולוגיה. עשיתי את הדוקטורט במדעי הצמח, וכשהתחלתי, הדבר שעניין אותי בהתחלה היה יחסי קרקע מים צמח, התנועה הזאת. וזה פחות או יותר עשיתי את המוסמך. אחר כך בדוקטורט גם כן צדדים מסוימים של זה, ובפוסט-דוקטורט החלטתי ללכת יותר לצדדים המקניסטיים יותר, ביולוגיה מולקולרית, גנטיקה ועבדתי הרבה מאוד בשאלות, במקניסטיקות שדוחפות תהליכים אקולוגיים. אני רוצה להחזיר אותך לנירון להתחלה. אם אני לא טועה, אמא שלך היא אחות או משפחה של קריגר, נכון? נכון. אני לא טעיתי. היו שם 6 אחיות ומשה קריגר, והם בעצם הביאו אותו לעינירון, במידה רבה. אני אגיד שהיו יחסים מאוד קורקטיים, מאוד טובים, אבל לא היה, הם פשוט עבדו מהבוקר עד הלילה, ולא היה לנו יחסי משפחה מפותחים איתם. למשל, ליל סדר או חגים, לא הייתם חוגגים ביחד? לא. מי היו החבר'ה בגיל שלך בנוער, שהייתם בנוער? אז הגברת קרפל הצעירה הייתה גרה על ידי, תמי מטש, חיה צימרמן היינו בשכבה הזאת, רותי סובול הייתה אותה שכבה. קרביץ היה גם כן, מהבנות של קרביץ היה גם כן? קרביץ היו יותר גדולות. תראו, זה היה זה היה בום הילודה של סוף מלחמת העולם השנייה. אז אנחנו עוד נולדנו בשלהי המלחמה. אני הייתי הכי קטן במחזור,
נולדתי ב-12 בדצמבר, ובאמת הייתי מהילדים הקטנים בקבוצה, אבל הבום היותר גדול עוד הגיע אחרי, זאת אומרת, וזה לאה קליגר בא אחרי זה, כן. תראו, הלכנו לבית ספר בקרקור, ואיך היינו מגיעים לבית ספר בקרקור? בגיל יותר מבוגר, אז היינו עם אופניים, היינו נוסעים בגשם, ואני אחזור על זה עוד רגע. בגיל היותר צעיר היה שטל. ההורים היו מתארגנים, והיו כל פעם מישהו אחר היה לוקח אותנו עם סוס ועגלה לבית ספר. סוס פול, כן. אז היינו מגיעים לשם, והבית ספר היה בתת רמה. אנחנו את הפסנתר שהזכרתי קודם, אנחנו תרמנו לבית ספר הזה, כי אף אחד מאיתנו גרנו בדירות קטנות, לא היה מקום לכזה מונסטר, והוא נגנב משם. וואלה. כן, באיזשהו שלב, אורנה הלכה לברר את זה, נגנב. והעביר אותי, זה היה בכיתה ו', עברתי לחקלאי פרדס חנה, שבשעתו היה בית ספר טוב, אבל הוא הידרדר בצורה דרמטית בתוך שנים ספורות. ומאחר ולא הפסדתי שום דבר כשלא באתי לבית ספר, אז הייתי נשאר הרבה פעמים בבית, וההורים אפשרו את זה. הייתי אומר, היום אני חולה, יש גשם בחוץ, היום אני חולה, וזהו, והיה לנו עץ מנדרינות, סצומה כזה, ממש צמוד למרפסת, ומאוד אהבתי אותם, הייתי מבלה עליהם את היום. ובכלל, בחלק הצפוני של המגרש, אבא עשה קולקציה שלמה, היה לנו שם אוסף של פירות מכל הסוגים. היו סוגים שונים של ענבים, היה סנטה רוזה אמיתית, לא מה שמוכרים בשוק היום, אלא אמיתי כזה. הם היו נעשים גדולים, סגולים הם היו נעשים, והכי כיף היה, הוא היה מלמעלה, הם היו נופלים, אז הייתי לוקח אותם, פותח אותם, אוכל אותם, וזה. היה לכם פרדס, או חלקה שנקרא מעברה, אתה זוכר? 4 דונם. זה היה אחת המריבות הגדולות שלי עם אבא שלי. אני אמרתי, בוא ניטע אבוקדו. הוא אומר לי, אהרון, אנחנו ניטע פרדס. אמרתי, אבא, למה? אבוקדו, זה היה תחילת אבוקדו. אהרון, אנחנו ניטע אבוקדו, אני אתבטא בביטוי לא פוליטיקלי קורקט לרגע, הוא אמר לי, הערבצ'יקים יגנבו לנו את הכל. הוא צדק. הוא פשוט צדק, כי אני ראיתי אחר כך מה קרה בסביבה. כן, זה היה 4 דונם, פרדס היה שם. היה לנו גם את השטחים העיקריים, זאת אומרת, היה שטח עיקרי על יד גבעת נפוליאון, ששם אחרי שנקזו את הבאס, אתה קטן בשביל לזכור את הבאס. תספר לנו על הבאס. הבאס זה היה אזור שהיה מוצף בחורף, והיו שם נרקיסים מטרפים. אנחנו היינו הולכים לקטוף נרקיסים. היינו חוזרים עם זרים של נרקיסים הביתה. עד היום אני מכור לנרקיסים. בתקופה יש לי פה מלא נרקיסים, מלא. והחלקה היא על יד גבעת נפוליאון, היה שם את המעיין. המעיין הזה היה נובע כל פעם שבבאר הגובה המים היה מגיע ל10 מטר, אז הוא היה נובע. כי זה היה בערך הפרשי הגובה בתוכם, ביניהם. ואחד הזיכרונות שאני זוכר, בתור ילד קטן, היו שם עדרים של ערבים מהסביבה שהיו רואים שם, סילקו אותם משם, וזה ניתק אותם גם ממקור המים, ואני חושב שמה ששינה את הגישה הפוליטית של אבא שלי, שהפך להיות הרבה יותר מהימין הבית"ריסט, בגין וכו', הוא הפך להיות הרבה יותר סוציאליסט. אהרון, איך אתה מגדיר את החיים של ההורים שלך מבחינת לא רווחה כלכלית, מבחינת עושר תרבותי חברתי בעין עירון?
אז זה, מה שאמרתי קודם, זה גם נכון להורים. הם עבדו כל כך קשה שלא היה להם זמן וכוח לדברים. ומה אימא שלך? היא עבדה במשק? אימא עבדה במשק, היא כל עבדה... הזמן. כן. היא הייתה לה נשמה שמשוררת, היא גם כתבה שירים, היא כתבה לריג'לה, היא הייתה שרה, היה לה קול נהדר. הייתה כל מיני שירים שאני שומע מהתקופה ההיא, אני נזכר שהיא שרה את זה, היא באמת שרה נהדר. אמא שלי נפטרה בגיל צעיר, ואבא שלי התחבר עם אישה בפרדס חנה, ובעצם עבר לגור שם. אבל הוא היה בא לעבוד במשק. הוא היה בא לעבוד במשק, כן, ודאי. הוא היה בא עם הטרקטור לעבוד. בוא נראה, היא גבוהה כמו הסבא שלה. היא גבוהה. לא כמו הסבא שלה, כמו הסבא רבא שלה. כן. יש לנו 3 ילדים, בן שלנו הגדול זה אורי, שהוא האבא של הילד הזה, שזה הילד הקטן שלו. הילד הגדול שלו, קצין ב-669, בימים אלה זה... וואו. אחותו... האמצעית. לא, יש לו שם 4. האחות הגדולה היא חיילת יש להם עוד אח אחד נוסף שהוא אוסף גובה וילד סופר מוכשר והודיע שהוא יהיה טייס, אנחנו נראה. וזה שהוא כדורגלן מוכשר מאוד, אבל לא רק כדורגלן מוכשר. לא, יש לו מאמן, הוא משחק בליגה, הוא שחקן על אמת, לא כמוני. אז זה אורי. אורי מהנדס אלקטרוניקה במקצועו, עבד כמה שנים בתחום הזה ונמאס לו. הוא עורך פטנטים, עושה קריירה. אחותו, אפרת, לא מיוצגת פה, הם כרגע בחול, ולכן היא לא מיוצגת פה, כל המשפחה. היא עובדת במשרד ראש הממשלה, ויש להם 3 ילדים. האמא שלה היא הילדה הקטנה, שם יש 2 ילדות, הילדה הזאת, שהיא שירה, וזה שחר, שכחתי לומר את השמות, וזו גם כן ילדה מטרפת, ואחותה היא עוד קטנה, היא הייתה פה שבוע שעבר, עכשיו הם החליפו אותנו. זאת אומרת, אתם עכשיו עסוקים בחופש נהדר. אנחנו אוהבים את זה, וכשהם היו יותר קטנים, היינו לוקחים אותם, הם היו רביעיות באים. בסך הכל יש לנו 9 נכדים. כן, אנחנו מאוד קשורים לנכדים שלנו. בסדר, נשמע שכולם יצאו מאוד מוצלחים.